תכירו בבקשה את הלן. עד שלמדנו להכיר את הפרצופים האלה, עד שהתחלנו להבין מי נגד מי, כבר נגמרת העונה הראשונה של החברים של הלן. ערוץ 6 מזמין אתכם לפרק האחרון של העונה, ומיד לאחריו שידור נוסף של העונה הנוכחית לקראת העונה החדשה. כשאתה רוצה סדרה שמדברת אליך, החברים של הלן. ראשון עד רביעי ב7:30.